אני גנן בכיין. התחלנו? אתה לא, תינוק. הבית של מיץ פטל עמד בקצה החורשה. היו לו וילונות, חלונות ותריסים. החיות בחורשה שאלו, מיהו מיץ פטל? אבל אף חיה לא ידע. אחר הצהריים הלכה לה הג'ירפה בשביל, ואת מי היא פגשה? את האריה. שלום אריה! שלום ג'ירפה. רוצה לבוא איתי לאן אריה? לברר מי זה מיץ פטל. טוב. הלכו עד שהגיעו לבית שהיו לו תריסים אדומים, חלונות ירוקים ווילונות. צלצל האריה בפעמון הקטן שבדלת. מי זה מצלצל? ג'ירפה ואריה! מה אתם רוצים? לדעת מי אתה? אני מיץ פטל. לא, איזו חיה אתה. תפתח לנו בבקשה את הדלת. לא אפתח, זה סוד. מה נעשה? יש לי רעיון. להתחבא עד שמיץ פטל יצא מהבית. הלכו והתחבאו מאחורי שיח רחב. אמר האריה בעצב, אבל ג'ירפה, מה? רואים את הראש שלה. רואים את הדבר שלה. מיץ פטל יראה ולא יצא מהבית. אוי, אז מה נעשה? יש לי רעיון. מה הרעיון? שיעמוד. להתחבא מאחורי עץ גבוה. זה רעיון. עץ גבוה. הלכו והתחבאו מאחורי ברוש גבוה. אמרה הג'ירפה בעצב, אבל אריה, מה? רואים את הראש שלך, רואים את הזנב שלך. מיץ פטל יראה ולא יצא מהבית. תסתכל! נגמרת! אז מה נעשה? עמדו שניהם עצובים ולא ידעו מה לעשות. יש לי רעיון. את תתחבא מאחורי עץ גבוה, ואני אתחבא מאחורי שיח רחב. מצוין. התחבא האריה מאחורי שיח רחב. התחבאה הג'ירפה מאחורי עץ גבוה. עמדו בשקט והביטו אל הבית של מיץ פטל. פתאום נפתחה הדלת ורגל קטנה, לבנה ויפה הציצה. הנה, מיץ פטל! מיץ פטל שמע את הצעקה ומיד סגר את הדלת. אתה רואה? בגללך. יכול לוותר על ה... רוצה לוותר? בכה האריה והבטיח כי לא יצעק שוב. עמדו בשקט וחיכו, ופתאום נפתחה הדלת, אוזניים לבנות ויפות הציצו. הנה מיץ פטל! מיץ פטל שמע את הצעקה ומיד סגר את הדלת. עכשיו האריה. צעק מיץ פטל. את רואה בגללך. בכתה הג'ירפה והבטיחה לא לצעוק שוב. חיכו בשקט, ואז נפתחה הדלת, והם ראו רגל לבנה ועוד רגל לבנה, שתי אוזניים לבנות וארוכות, גוף לבן וקטן. עמדו בשקט ולא צעקו. איפה המעדר שלך? והנה סוף מיץ פטל הארנב. חשבתי שככה לוקחים, אבל באמת. לוקחים מלמעלה, לקח מיץ פטל מהדר והתחיל לעדור בגינה. אנחנו כבר יודעים מי אתה. ואתה לא יודע איפה אנחנו. אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע מי אני. זה סוד. אבל אנחנו כן יודעים מי אתה.
ואתה לא יודע איפה אנחנו. הביט מיץ פטל בכל הכיוונים, ימינה ושמאלה, למעלה למטה, ולא ראה שום חיה. אז מי אני? נראה אם אתם יודעים. על מה? אתה פיל. לא נכון. אתה יתוש. לא נכון. אתה נמר. לא נכון. אתה צפרדע. נכון. אתה חזיר. לא נכון. לא נכון. לא נכון. ארנב. איך ידעתם? גילינו. רוצה להיות חבר שלנו? טוב. אבל מה נעשה? תתחרות. סביב העצים ועד הבית. ביי. אני? 1, 2, 3. מיץ פטל רץ מהר, דילג וקיפץ, רץ ודילג, קיפץ ורץ, השיג את האריה, עבר את הג'ירפה, הגיע לבית, נכנס פנימה וסגר את הדלת. הגיעה הג'ירפה נושמת ונושפת, הגיע האריה נושם ונושף, ולא ראו את מיץ פטל. הביטו למעלה, למטה, ימינה ושמאלה, ומיץ פטל איננו. צלצל האריה בפעמון הקטן שבדלת. מי זה מצלצל? אנחנו ג'ירפה ואריה. אתה יכול לפתוח להם הביתה. נכנסו הג'ירפה והאריה. אני משתתף. מה קרה? אתה לא משתתף. אני אקשיב. האריה והג'ירפה נכנסו לבית שבו חלונות ירוקים, תריסים אדומים ובילונות צהובים. מיץ פטל קיבל את החברים שלו בסוכריות, בעוגיות, ובפנים ושוקולד, וגם נתן להם לשתות. מה הוא נתן להם לשתות? אתם יודעים שגם מעיין הכין לכם מיץ פטל? וואו, זה מצפתל. מה מצפתל? לא. מצפתל אמיתי? להיות כפיים למיץ פטל! לאריה!